אני יודעת. אם זה רק היה קל לעשות כמו לדבר. טוב, הלכת להכין קפה. את רוצה קפה? כן. טוב. היי. היי. מה? לא ידעתי שאתה פה. כן, חשבתי... אמא שלי, אני... כן, מצטערת, לא הספקתי להתקין אותך. היא פשוט לא במצב כל כך טוב, אז אבא שלי עזב את הבית. הצעתי עליו להיות פה קצת. זה בסדר, נכון? בטח, בטח. עד שהיא תרגיש טוב יותר. כן. מה, אני מכינה קפה. איך היה בארוחה? את יודעת, בסדר, יש לי משפחה של משוגעים. כן. חיה עם הבחורה החדשה? אני? כן. מה? משהו מיוחד? האמת ש... האמת שהיא ועד המאורסים. באמת? מפתיע, אה? וואו, מאוד. כן. אז הוא הציע לה להתחתן. וואו. טוב, שיהיה להם בהצלחה. כן, אני חושב שהם... הם מאוד מאושרים ביחד.